היי לילך. היי ירדן, מה שלומך? טוב, איך את? מעולה. כיף שאת פה. כיף להיות פה. אני שמחה. אז מי את? אני לילך נעים אפתבי. אני אימא ל4 ילדים, תכף נספר עליהם קצת. נשואה לסלע. מנהלת הפיתוח העסקי של מחלקת המיסים במשרד רואי חשבון EY, טייטל ארוך. כן, רגע, תגידי אותו עוד הפעם. מנהלת הפיתוח העסקי של מחלקת המיסים במשרד רואי חשבון EY. וואו. ארנסט יאנג. ובשנה האחרונה אני יוצרת תוכן בלינקדאין. מדהים. אז אני ירדן אברהם, אני יוצרת תוכן בלינקדאין, בכל מה שקשור לשיווק ומיתוג עם התנהגות צרכנים ונוסטלגיה, במזון וקימונאות. אני עשור בערך בשיווק, נגעתי בהרבה מאוד תחומים, מרצפת מחירה ועד באמת דיגיטל, וב5 שנים האחרונות ניהלתי פרויקטים מורכבים, כמו אתרים ואפליקציות, אז ככה באמת אני מביאה היום לידי ביטוי את כל היכולות והסקילים שצברתי לאורך השנים. והיום אנחנו פה בפודקאסט שלנו שנקרא Linked Out, שזה בעצם הפודקאסט שלוקח את השיח שיש לנו בלינקדין אל החיים עצמם, גם באמת כדי להוציא באמת את מה שקורה לנו בפוסטים בקהילה שלנו, אבל גם באמת לתת את הצצה אמיתית למי שלא נמצא בקהילה למה באמת קורה בה. ואם אני יכולה להגיד, אני ממש נהנית לקרוא את הפוסטים שלך. איזה כיף. כל פעם אני יוצאת מהם גם עם נוסטלגיה וגם עם תיאבון למתוק. איזה כיף. כן. זאת הכוונה אגב, כאילו שגם תצאי באמת עם איזשהו משהו כזה חדש, שלא הכרנו וזווית אחרת על מה שכתוב, אבל גם באמת שתצאי רעבה. אז אם זה קורה, אני את שלי עשיתי. כן. איזה כיף. אז שאלתי אותך את השאלה הזאת, ואם זה היה הוק, עכשיו, אם זה היה פוסט, עם איזה הוק היית פותחת? אז קודם כל, שכדי להתחיל משהו חדש, אתם לא צריכים לבוא מוכנים. אתם צריכים את 3 ה-C's של סיימון סינק, שמדבר על courage, האומץ להתחיל, confidence, הביטחון בעצמנו, ו-consistency, העקביות. אז כשמתחילים משהו חדש, זה כבר המשך להוק, זה כבר הפוסט עצמו. צריך בעצם לאו דווקא לבוא להיות מוכנים להכל, לכל תרחיש, כי יש הרבה אנשים שיש להם נטייה לחשוב שטוב, כשהילדים יגדלו אז, כשאני אהיה יותר מוכן אז, אבל לפעמים פשוט צריך לקפוץ למים, וזה קצת מזכיר לי את ההתחלה שלי בלינקדאין, בכתיבה. פשוט קפצתי למים, קצת עם התרגשות וקצת עם התלהבות, ולא ידעתי מה צופה בפניי, מה עתיד צופה בפניי. ואני ממש שמחה על ההחלטה הזאת, כי זה גם פתח בפניי דלתות חדשות וקשרים חדשים. אני מעבירה בקרוב וובינר על קפיצה למים בלינקדאין, וזה באמת היכרויות עם אנשים, ואין, השמיים הם הגבול בלינקדאין, בעיניי. קודם כל אני עפה עלייך, ואת יודעת את זה, ותכף אני אספר על ההיכרות שלנו. אבל פתחתי משהו מעניין, זאת אומרת, כשאת אומרת התחלה, ההוק שלך זה התחלה לא משנה מה, 3 ה-C, שאמרת שזה courage, confidence ו-consistency. בעצם כאילו להתחיל עם אומץ, התמדה וביטחון. זאת אומרת, אם יש לנו את 3 הפרמטרים האלה, יש לנו איזשהו מתכון להצלחה. כן. מדהים. כי לפעמים אנשים נוטים להישאר באזור הנוחות שלהם. נכון. את בטח מכירה את זה. וזאת הדרך, פשוט להתחיל בזה, להתחיל במשהו לגמרי. חדש. אף פעם לא יהיה את הזמן הנכון, זאת אומרת, אף פעם לא יהיה את הרגע הנכון לבוא ולהגיד, אוקיי, אני אעשה, כמו שאמרת, מחר ילדים יגדלו, מחר אני אסיים צבא ובית ספר, ואני אעשה את XY, זה, לא, אין זמן מושלם. עכשיו זה הזמן המושלם, כי אתמול מת, לא חוזר, מחר זה מחר, עכשיו, למה לא עכשיו? לדעת לזהות גם הזדמנויות, זאת אומרת, ההזדמנויות לא יחזרו על עצמן, היקום גם באיזשהו מקום בודק אותנו ובוחן אותנו, לראות אם אנחנו יודעים א' לזהות הזדמנויות, וב' אם אנחנו יודעים גם לנצל אותן. אני חושבת שאת כתבת על זה. אבל צריך גם את 2 הפרמטרים האלה, כי כאילו, אוקיי, אני בן אדם אמיץ, אבל אם אני לא יודע לראות את ההזדמנות שנמצאת מולי, ולנצל אותה, זה לא משנה כמה בן אדם אמיץ אני אהיה. נכון. יש גם בהקשר הזה את הספר המדהים של ג'יימס קליר, הרגלים אטומיים. הוא מדבר על הרבה כללים, כן. אבל ביניהם שאנחנו צריכים לאמץ כלל של 2 הדקות. אוקיי. מה זה אומר? לפעמים יש לנו נטייה לדחיינות, לנטייה לא להתחיל משהו חדש, וכשאתה אומר לעצמך, אוקיי, אני אעשה את זה רק 2 דקות, אני אקצה לזה זמן רק 2 דקות, ברגע שאתה כבר מתחיל את אותן 2 דקות, אתה נשאב לזה, ואתה הרבה יותר מ2 דקות באותה משימה. וואי, אני ממש מתחברת. זה ממש, לדעתי, כלל מנצח. ואפשר גם להגיד עוד כלל בהקשר הזה, שאתה יכול לאמץ לעצמך הרגל חדש, אם אתה מצמיד אותו להרגל קיים. אם נגיד את אוהבת לשתות קפה אחר הצהריים או בערב, לא משנה מה,
אז את יודעת שלצד זה את משלבת את הכתיבה שלך, את זמן הכתיבה שלך. את בעצם כבר המוח רגיל להרגל של הקפה, ואם את פשוט מצמידה לו הרגל חדש, זה פשוט פותח לך עולמות חדשים, ואת יכולה להגיע להישגים שלא חשבת עליהם. אני מאוד אוהבת את הראש שלך, אני חושבת שזה כלל מהמם. מעניין, זאת אומרת להצמיד לקפה שגם ככה אתה שותה אותו, במקום לגלול בגלילה אינסופית באיזושהי רשת, אז להשתמש בנדלן הזה שיש לנו של כמה דקות. האמת שאמרתי את 2 דקות, לי קפץ בראש המקום הזה שאתה אומר, עוד 2 דקות אני אעשה את זה, ואז בראש שלנו, הרי מה, הראש שלנו עובד ממקום יותר שלילי. ואז אנחנו נכנסים ללופ של, אולי מחר אני אעשה את זה, אולי אחר כך, אולי בערב, עכשיו לא בא לי, אין לי מוטיבציה, אז לא. החשק והרצון שלנו לעשות משהו לא קשור לעשייה, פשוט לקום ולעשות את זה. זאת אומרת, לא לתת באמת לראש להיכנס לאיזשהו לופ של עוד מעט. יש לך מחשבה בראש, תעשה אותה. לא לחשוב על כן בא לי, לא בא לי, פשוט לעשות את זה. ואני גם כתבתי על זה, על do it anyway, כאילו זה לא משנה אם אנחנו עייפים, אם בא לנו, לא בא לנו, פשוט לעשות את זה. יש משפט מאוד יפה שאומר, later is now. אל תתחיל למחר כך את מה שאתה יכול לעשות עכשיו. נכון. וזה ממש... אז אנחנו מדברות באמת ככה קצת צלענו, הגענו לאיזשהו מקום באמת כזה של סיסמאות נקרא לזה, אז בואי נגיד איך הגענו לזה, כי את באמת, התוכן שלך ומה שאת כותבת עליו, הוא טיפה שונה מהעיסוק שלך ביום יום, לא כותבת על רשות המיסים, בינתיים ממה שאני ראיתי, באמת חוץ מאירועים כאלה ואחרים, שאת באמת מרימה לארגון, שאת מאוד לויאלית אליו, מאוד מאמינה, ואז את ככה באמת כותבת ומפרגנת, אבל עולם התוכן שלך בלינקדין הוא אחר. אז תספרי לי קצת באמת על, קודם כל, מה עולם התוכן שלך, ואיך הגעת אליו. אז אני כותבת על ניהול, על התפתחות אישית ועל חוסן, ככה 3 נושאים שמאוד קרובים לליבי. התפתחות אישית, ניהול וחוסן. ניהול זה דברים שקורים לי ביום יום, כל מיני דוגמאות שאני נתקלת בהם, ואני פשוט משתפת אותם, וזה זוכה להרבה תגובות ודיונים, וזה ממש כיף. התפתחות אישית, התחלתי לפני 3 חודשים קורס מאמנים מנטליים, אצל מעיין בן ציון, ואני מאוד נהנית, כן, אז זה ככה נוגע במקומות שלדעתי הרבה אנשים, אני חושבת, יכולים להזדהות איתם, נגיד, יש לנו הרבה פעמים נטייה לרצות את הסובבים אותנו, ולפעמים זה בא על חשבוננו, ממש. אז פוסט אחד יכול להיות על ריצוי, פוסט אחר יכול להיות על כל מיני היבטים אישיותיים שלנו, על הפער בין מה שאנחנו חושבים לבין מה שאנחנו מרגישים, והחיכוך ביניהם, דברים שאני רוכשת בקורס, ואני יכולה פשוט ליישם אותם ביום יום, וגם שהם יהוו השראה לאחרים. והעולם של החוסן זה בעקבות אירוע מצער שהיה לנו במשפחה, שהבן שלי נפטר לפני 3.5 שנים. זה מטורף. מטורף, ופשוט רכשתי, הוא היה בן 1 שנה ו8 חודשים. וואו, איזה עצוב, ממש. איזה קשה זה כאימא. ממש, ופשוט רכשתי כלים שעזרו לי בהתמודדות, איך לחיות לצד הכאב, ואני משתפת חלק מהתכנים שקשורים לזה, כי אני יודעת שזה נותן כוח, כי גם אם מישהו לא חווה אבל או אובדן, שלא ידע ולא רק בשורות טובות כמו שאומרים, אז עדיין הרבה אנשים מתמודדים עם אתגרים, עם שינויים במקום העבודה, עם קשיים בזוגיות, ואני בטוחה שמסרים שאני חוויתי על בשרי יכולים לעבור הלאה ולהשפיע ולעורר השראה ולעזור. אז... זהו, זה רציתי לשאול אותך, כי אמרת שאת לומדת אצל מעיין, אם את רוצה רגע לתת באמת, לספר מה זה הקורס ולמה את עושה אותו, אבל בעצם המטרה שלך בקורס היא כדי ללמד את זה, או כדי לקבל כלים ותשובות נגיד, או מסגרות לדברים שאת עברת ואת חווית, ובעצם לתת לזה איזשהו מסגור ושפה לעברתי X, זה נקרא Y, ואז לספר את זה מהמקום שלך, או שזה נטו כדי ללמד. מה בעצם המטרה של הקורס בשבילך? למעשה זה התפתחות אישית. לטובת ההתפתחות האישית שלי, כמובן שאם מישהו בעתיד ירצה לצאת מהקורס ולאמן אנשים אחרים, אדרבה, אבל זאת לא המטרה שכרגע אני עושה את זה. אבל בהחלט התכנים שמועברים שם הם פרייסלס, זה סוג של Game Changer בעיניי, כי אנחנו הולכים ביום יום עם הרבה תחושות פנימיות, שלאו דווקא משרתות אותנו, ואנחנו צריכים להיפטר מהם. וגם בהקשר של אומץ שדיברנו עליו, יש פעמים שאנחנו חווים התנגדויות פנימיות, נגיד חוששים לעשות משהו, וזה פשוט הגוף שלנו שמרגיש בסכנה לפני משהו חדש. ואנחנו, דווקא המקומות האלה שאנחנו מתמודדים עם הפחד, אומץ זה לאו דווקא אומר שאין פחד. יכול להיות פחד לצד האומץ, ודווקא שם יכולה להיות פריצת דרך. אז... אני חושבת שאם אין פחד, זה אומר שאין שינוי. זה נכון. כי
כשאנחנו במקום שאנחנו רגילים ובשגרה, זה הכל נוח, הכל בסדר, כמו שאמרת באמת מקודם. לקפוץ ולעשות. אני הולכת עם משפט שאומר, be comfortable, be uncomfortable. זאת אומרת, להתרגל באמת להיות במקום שלא נוח לנו, כי מתוך זה צומחים, מתוך זה גדלים, ובלי זה זה לא יכול לקרות. כשאנחנו במקום הבטוח שלנו זה לא יכול לקרות. אני גם עברתי לפני חודשיים דירה מעיר שהייתי בה כמעט 8 שנים, ואני מכירה אותה מאז שאני אבנאית במקור, ועברתי מרחובות לאשקלון, ואת רחובות אני מכירה מאז שבאמת הייתי קטנה, והמעבר הזה לאשקלון הוא מבחינתי לא רק שינוי של 4 קירות, שזה כשלעצמו היה שינוי מאוד מאוד מהותי, ובאמת שדרוג ומקפצה במה שהיה לי לפני זה, אבל זה כל הסביבה, זאת אומרת, זה האנשים, זה החברים, זה אפילו התחבורה הציבורית, זה לנסוע עם ווייז בעיר, משהו שאני לא מכירה, ועוד שעה לכל כיוון לפחות, זאת אומרת, זה שינוי 180 בכל מה שהכרתי ב-day to day שלי, עוד במיוחד גם להתמודד עם המעבר עצמו. אז אני חושבת שאם אתה לא שם את עצמך במקומות האלה, אף אחד לא ייתן לך את זה. אנחנו צריכים גם לדעת איך אנחנו שמים את עצמנו במקומות האלה שפחות נוח לנו, כדי לגדול ולצמוח. נכון. נגעת באמת בנקודה שהיא עמוקה אצלך. ובאמת סיפרת כמה פעמים על האובדן של הבן. ואני רואה אותך היום איך את מתקשרת את זה, ואיך את מדברת את זה. ואני בטוחה שבעבר, כשזה היה עוד ממש ממש טרי, היה לך הרבה יותר קשה. ברור. ואני חושבת שככל שמדברים ומתקשרים את זה יותר, את אף פעם לא תהיה בהשלמה עם זה. זה הרי משהו שילך איתך לכל החיים, וכל יום את חושבת עליו, אני בטוחה. אבל את מרגישה שאולי באמת מפעם לפעם יותר קל לתקשר את זה? אני חושבת שזה משנה צורה. זאת אומרת, אם בהתחלה זה טראומה נוראית, והרגשתי שדרסה אותי משאית, וואו. אז לומדים פשוט לחיות לצד הכאב. פשוט הגעגועים שם, החשיבה עליו שם, פשוט בוחרים בחיים. זו ההגדרה. כל יום מחדש, ובעיניי משפחות שכולות צריכות להדליק משואה בעצם, כי זה באמת בחירה יומיומית בחיים. כן. ולא לשקוע למקומות שלא עושים לנו טוב. אז זה פשוט לצמוח מתוך הכאב. מדהים. גם מזה אומרים שצומחים הדברים הכי טובים. שבאובדן אחד יכול להגיע משהו אחר. יש כאלה שמדברים על צמיחה פוסט-טראומטית, כי אחרי שפגשתי את מלאך המוות, אז מבחינתי דברים נכנסים לפרופורציות, אבל בסדר, את יודעת, כל אחד ואיך שהוא לוקח את זה, ואיך שהוא צומח מזה. זה קרה לפני 1.5 שנה, זאת אומרת, כבר היינו בתוך המלחמה? לפני 3.5. 3.5, כן. לפני המלחמה. כן. וואו. כן. איזו תקופה מטלטלת. ממש. קורונה, נכון. אובדן, מלחמה. כן. וואו. ובכל זה כבר היית ב-EY? זאת אומרת, כמה שנים את שם? אני כבר 16 שנה ב-EY. וואו. כתבתי על זה פוסט גם. נכון, נכון, כן, כן. נכון. עשיתי 4 תפקידים שונים, זה התפקיד הרביעי שאני נמצאת בו עכשיו, אז מבחינתי, אמנם אני באותה, את יודעת, באותו בית, אבל עשיתי 4 דברים שונים ומגוונים, אז מאוד מעניין לי. אז כן, זה קרה כשהייתי ב-EY. וואו. זה נשמע ארגון שיודע לפרגן לעובדים, זאת אומרת, אני חושבת שזה בא אחד עם השני, אני לא חושבת שהיית כזו לויאלית רק כי זה האופי שלך, אלא את כזו לויאלית ובאמת מפרגנת לארגון שאת נמצאת בו, בטח 16 שנים, כי גם נותנים בחזרה, נותנים את הרוח הגבית, נותנים את העוגן, ובטח היה איזושהי עזרה כזו או אחרת, גם אם במרווח נשימה, בתקופה כזו. חד משמעית, כן. מה את עושה היום? תספרי קצת על התפקיד שלך, כי זה נשמע באמת תפקיד מפוצץ. אז מה את עושה היום? למעשה מחלקת המיסים עונה כ-400 עובדים, ואנחנו גם יחד עם מנהלי המחלקה כמובן, אנחנו מרימים כנסים ללקוחות, אנחנו אחראים על תקשורים ללקוחות, אנחנו חושבים איזה לקוחות יכול להיות להם רלוונטיים כל מיני שירותים שאנחנו... מה זה הלקוחות מהם? חברות מאוד גדולות במשק, לא ניכנס לשמות. כן, ברור. אבל יש לא מעט שירותים שאנחנו מעניקים להם, בין אם זה בעסקאות, בין אם זה בייעוץ שוטף, יש לא מעט שירותים שמוענקים להם. ואני ממש יד ימינה של הנהלת המחלקה, בהוצאה לפועל של כל מיני תוכניות, בין אם זה בצמיחה, בין אם זה בניהול של העובדים. אז... מדהים, אז זה בעצם פיתוח עסקי של מחלקת מיסים. מחלקת מיסים בארץ, זאת אומרת, EY עובדת עם רשות המיסים בהקשר הזה? אנחנו למעשה המתווך בין הלקוחות, שהם הנישומים, לבין רשות המיסים. זאת אומרת, אם זה ללוות לקוח בדיון שומה,
אם זה לעזור לו בעסקאות, שינוי מגניב. מבנה, כן. ואז האירועים ובעצם הפיתוח הוא לאותם לקוחות שאתם עובדים איתם. כן. מגניב, כן. נשמע מעניין. כן. עכשיו זה קצת יותר מתחבר לי באמת לעולם התוכן שלך בלינקדין, כי עד הרגע שאמרת את זה, אמרתי, אוקיי, היא נורא נורא אנליטית כנראה, ועושה ניתוחים ואסטרטגיות, ו-I don't know, כאילו מה, בהקשר הזה של רשות מיסים ו-EY, כי הרי EY זו חברה אסטרטגית, לעומת חוסן והתפתחות שאת כותבת בלינקדין, אז עכשיו זה קצת באמת יותר מתחבר לי, כי בסוף אנחנו בן אדם אחד, זה נכון שיש לנו הרבה מאוד דברים שמעניינים אותנו, אבל בסוף בן אדם אחד, אז זה ככה יותר סגר לי על מה את עושה ביום יום שלך, ואיך זה מתחבר לכתיבה שלך. כן. מגניב. הזכרת מקודם, גם נגענו ב-CCC וההתפתחות וקפה ומה בא ליד הקפה, ואיתך בא לי דווקא הפעם היום להקדים את המאוחר, ולדבר על הכוס. על הכוס שאחר, בכל פרק אני מדבר, כל אחד מביא את הכוס שלו. נכון. עם איך שהוא שותה את הקפה שלו, ומדברים קצת על השגרות האלה, אז בואי תציגי לנו את הכוס היפה שלך. בטח. ותספרי עליה. בטח. אז רגע, זה לא יישפך לנו. רואים אותה טוב? כן, תראה שלומי איזה מגניב. הכוס שלי לך. כן, אבל מה יש בתוך הכוס, על הספל? זה מיוחד ללילך, תספרי. זאת המפלצת הסגולה. איך זה התחיל? איך? שותף מהפירמה אמר לי, וואי, נהיית ממש חיית לינקדאין. ואז מישהי ששמע אותו אמרה לו, לא, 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 היא נהייתה מפלצת לינקדאין. אז פשוט הצבתי בג'ימיני, מפלצת לינקדאין חמודה וחבובית, והיא מייצגת אותי ובפוסטים שלי. היא למעשה סוג של אלטר איגו, כל מה שאני אולי לא יכולה להגיד, אז אני מרגישה שהיא יכולה להגיד, והיא פשוט מייצגת אותי בכבוד לדעתי. הרבה אנשים התחברו אליה, וגם אפילו הלכתי ועשיתי ספל שלה. זה מהמם, תקשיבי, קודם כל שאת באמת נותנת לזה מקום, והרי את מאוד מזוהה עם זה. אני מדברת המון על מיתוג אישי, ואיך אנחנו מייצרים את המיתוג אישי, ומה מזוהה איתנו. איתי למשל זה הכתום, אי אפשר לפספס, וכמובן האוכל. ואיתך זה המפלצת הסגולה, זאת אומרת, סגלגלית. קוראים לי האישה בסגול. האישה בסגול, זה מהמם, והיא באמת הדמות שלך. זאת אומרת, רואים את זה, יודעים שזה פוסט שלך, וזה באמת במיתוג. זה מעניין שלי כרגע אין איזשהו אלטר אגו, וזה מעניין שמרגישים בנוח, אני אקח את זה הפוך, זה אפילו לא בן אדם פיזי, נגיד שאת, נגיד כמו למשל, שעושים דרג קווין, ואז מתלבשים נגיד אחרת, או ליצן, וכל מיני תחפושת, שאנחנו ממש שמים על עצמנו איזושהי מסכה פיזית, ומרגישים יותר בנוח, או אפילו כותב צללים, ומרגישים ממש בנוח להיות הדמות השנייה. את מבינה לאן אני כותרת? כאילו, כי כאן זה באמת איזשהו משהו שהוא דיגיטלי, וזה עדיין את. אז אני חושבת שצריך לעשות את ההבחנה בין לחבוש כובע לבין מסכה. כי מסכה זה לא שאתה, זה לא אתה. וכובע זה פשוט, יש את הכובע של לילך בעבודה, יש את הכובע של לילך בלינקדאין. וזה שני כובעים שכבודם במקומם מונח, ואני לא מרגישה שאני אותה מסכה באף מקום. אז זה סוג של מיתוג, כן, אני גאה בו. אני אהבתי שאמרת את זה, כי זה באמת לא היה במקום שלי לנסות להיות מישהו שאתה לא, אלא יכולת להוציא ממך דברים שבדרך אחרת לא היית מרגיש בנוח לעשות אותם. כן. זה מה שאת מרגישה, שאיתה את יכולה באמת להגיד דברים ש... היא עוזרת לי פשוט לעשות אילוסטרציה למצבים מסוימים. אוקיי. יש נגיד שירים שנורא ממחישים קו מסוים שאני רוצה, את יודעת, להעביר, והיא פשוט חלק מזה. תספרי לי על זה, כי עשית על זה כמה פוסטים. נכון. אז נגיד בחרתי בשיר Human, את בטח מכירה? כן, קטע שאמרת את זה, כי אמרנו שנדבר עליו, כן. כן, אז למעשה כאילו בחרתי בה, שתשאיר את השיר בתוך הסרטון של הפוסט, ועל גבי זה אני כותבת את הטקסט הרלוונטי, ואני חושבת שזה מביא לאנשים את המקום יותר להתחבר, כי המוזיקה יכולה לעורר בהם איזה שהם זיכרונות, וזה בסך הכל כאילו מרגיש לי כזה מסתדר ביחד. אני זוכרת את הפוסט שלך עם שיר של סיה, של ה-Unstoppable. כן. זה היה בהקשר של הכס, משחקי הכס, או שאני מחברת בין שני פוסטים. נראה לי שחיברת בין שני פוסטים. אבל כתבת על ה-Unstoppable של סיה, בהקשר של הבן, נכון? אז כתבתי על בולט פרוף. בולט פרוף. יכול שבגלל זה... אבל כן. גם היה Unstoppable, נכון? אני חושבת. נראה לי שכן. כן. אבל בולט פרוף הוא בהחלט היה פשוט שיר שכל כך הזדהיתי איתו ונותן לי כוחות.
כי נכון, לכולנו יש צלקות, אבל החוכמה היא להרגיש גם חסין, שאתה יכול לשרוד את זה, ולעבור את זה. נכון. ומה שלא מחשל, לא הורג אותך, מחשל אותך. חד משמעית. אני אציג גם את הכוס שלי, כל פרק אני מציגה. זה הכוס ספל שלי. כמו שתוכל לראות זה ג'ארה. וזה You're My Lobster של Friends. אתה יודעת מתי קניתי את זה? כשהיינו במיטאפ? נכון. ושם בעצם נפגשנו פעם ראשונה. רגע, אני אקח שלוק. נכון. חיים, לא עשינו מקודם, עשינו עכשיו. חיים. חיים. איזה כיף. ממש. איזה כיף לי שאת פה. איזה כיף להיות. אני ממש שמחה שבאת. הזכרנו באמת את הקטע הזה של הפרנדס, שם הכרנו הרי במיטאפ, היה את הפופ-אפ של פרנדס בסרונה בתקופת החגים, ואני מאוד מאוד נהניתי שם כשהייתי בהשקה, ורציתי לעשות משהו שככה באמת יותר מגבש את החברים בלינקדין, עם המתחם של פרנדס, ולהביא את אוהבי הסדרה, למפגש של נטוורק, ולהצטלם איך אפשר שלא באווירה הדינמית של, והסצנות המוכרות של הסדרה. וכבר אז כבר היית באופן יחסי מאוד פעילה ומאוד משמעותית, וכבר נוצר בינינו באמת איזשהו חיבור, ואני זוכרת שפניתי לך וישר אמרת כן. זאת אומרת, ישר אמרת כן, בטח אני באה, וגם לא זוכרת אם היית במשרדים באותו יום באזור, אבל כאילו, ישר אמרת כן, היית חיובית, ואמרת אני באה, אני רוצה לחוות את זה, אני רוצה לראות, רוצה להכיר אותך, וכאילו, כבר אז מאוד מאוד אהבתי את הגישה שלך, כי את באמת באה בגישה של אני רוצה לחוות, אני רוצה לחיות, אני רוצה לעשות דברים חדשים, אני רוצה לעשות דברים מעניינים, ואני עפה על זה, כי זו גם הגישה שלי בחיים. היה לך כיף? נהנית? היה לי מאוד כיף. חבל שזה נגמר, כי אני מכירה הרבה אנשים שממש אוהבים את הסדרה, וכאילו היו רוצים להגיע לבית קפה שכזה. אבל בסדר. שמה, שלא הספיקו לבוא למתחם שהיה בפרנדס? כן. וואלה. טוב, תשמעי, האמת שזה היה תקופה די ארוכה, זה היה מאוגוסט עד סוף אוקטובר. נכון. תקופה ארוכה שזה היה. מעניין, אולי עוד יחזירו את זה בהמשך. גם השקיעו שם כל כך הרבה, שאתה מצפה שזה יהיה יותר זמן, אבל... יותר זמן? יותר מהחודשיים וחצי? כן. וואלה. אני חושבת שזה גם עניין של החסויות, כי הרי הטיסו את הדברים, הטיסו את הספה בטוח, מקוריאה, אני חושבת. וזה תמלוגים, וזה גם המקום של עזריאלי, ולא יודעת אם היה עוד פופ-אפים שתכננו שם, אבל זה הרבה כסף להחזיק דבר כזה, ועוד במיוחד שהכניסה הייתה בחינם, אני חושבת. אז מעניין, יותר זמן. אולי זה גם עניין של הפומו, שכאילו לא היית פספסת יכול להיות. העיקר שאת יצאת עם מרצ'נדייז שהולך איתה. כן, אני מאוד מאוד אוהבת את הכוס הזאת. אני מאוד אוהבת גם את הסדרה. אז כשלעצמו זה מגניב וזה נחמד. אני רוצה לחזור למה שאמרת על החיבור בין המוזיקה והמפלצת הסגלגלה והתוכן שלך. כי זה מעניין אותי שמצאת ככה את השפה שלך ואת הכל בלינקדין. תספרי לי על זה קצת, איך עשית את זה, אם זה היה לך קל, אם מההתחלה ידעת ומצאת, או איך זה הגיע אלייך. זה פשוט התחיל מפוסט ראשון, שאמרתי, וואי, השיר הזה משתלב פה ממש טוב, והתגובות היו נהדרות, ועם הזמן זה כבר נהיה הרגל, פשוט לשלב את זה, לא תמיד, יש גם מצבים של רק תמונה, אבל זה בהחלט משתלב יפה בעיניי. באופן כללי, אבל המציאת שפה בלינקדין, איך את יודעת על מה את כותבת, או איך מצאת באמת הסגלגלה, איך מצאת את מי שעכשיו נגיד לא בטוח בשפה שלו ובמקום שלו בלינקדין, מה הטיפ כזה שאת יכולה לתת כדי למצוא את הכל ואת השפה? אני חושבת שלכל אחד יש מה להביא איתו. הוא פשוט צריך לראות למה הוא מתחבר, מה עושה לו טוב, על מה הוא רוצה לדבר. זאת אומרת, לחשוב באמת טוב עם עצמו, איזה ערך הוא יכול לתת לאחרים. זה נראה לי מה שהייתי... את חושבת שזה רק עניין של ערך, או שזה גם רגע להבין איך אני מחבר את המקצועי שלי לתוך הערך? כמובן, המקצועי הוא גם חשוב, אבל זה חייב להיות מחובר אליך. אם אתה לא אוהב כדורסל ותכתוב על כדורסל, סתם כדוגמה, זה לא... כדורסל פחות... זה פחות המגרש ללינקדאין, אבל אתה חייב לאהוב את מה שאתה כותב עליו, לדעתי. להרגיש את החיבור. את חושבת שכדורסל פחות מתאים ללינקדאין? למה?
שוב, יש דברים שפחות נהוג לכתוב עליהם בלינקדאין, כמו למשל פוליטיקה, שאני אישית פחות אוהבת שכותבים על זה, את בטח גם תסכימי איתי. אז אם יש לך פוסט פעם על כדורסל, אחלה, אבל נראה לי שזה פחות תלוי, אבל המגרש. יש חבר מאוד טוב שכותב בלינקדאין על ספורט, והוא היה אחד האנשים שעזרו לי להבין עליי, שלא בהכרח מה שאני עושה ביום יום שלי, כמו מה שאת עושה בעצם, שלא משנה מה שאני עושה ביום יום שלי, זה חייב להיות בהכרח מה שאני כותבת עליו. ויש עוד הרבה אנשים כאלה בלינקדאין, גם אלון למשל, לניאדו, כותב על משהו אחר מתחום העיסוק שלו, אוקיי? וגם הוא כותב משהו אחר לגמרי מתחום העיסוק שלו, הוא כותב על ספורט, על משחקי כדורסל, על כדורגל, על שחקנים, על כל מיני חוקים שיש, על כל מיני ניצחונות, על איך אנחנו רואים את זה כצרכנים, ואיך אנחנו מקבלים את זה, פערי תרבויות, הוא ממש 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 חזק בכל מה שקשור לעולם של ספורט, והוא בכלל לא מתעסק בזה ביום יום שלו. וגם אלון לא, אלון בכלל עובד בחברה שמפיצה יין ואלכוהול, והוא בכלל כותב באמת על מועמדים ועל HR ועל מציאת עבודה, ואת יודעת, אז אני כן חושבת שצריך להיות איזשהו חיבור בין הצד המקצועי והפן המקצועי שלך, למה שאתה עושה ביום יום שלך, אבל זה לא חייב להיות קשר ישיר, זאת אומרת, כשאני הבנתי את זה, שם הביקורת העצמית שלי ירדה, ואמרתי, אוקיי, כרגע את אולי באמת מנהלת פרויקטים, ואת עושה משהו X, אבל התחלתי לכתוב על מזון. התחלתי לכתוב על שיווק, זה לא היה מנותק מהניסיון והידע שיש לי, אבל מתוך זה, א', הבנתי מה מעניין אותי, וב', מצאתי את הקול ואת השפה שלי, ואת הנישה שלי שהיום אני מתעסקת בה. אז אני חושבת שיש מקום לכולם, תלוי איך אתה מציג את זה. אגב, גם לקוסמטיקאיות לדעתי יש מקום בלינקדאין. הכל יכול להיות. את רואה את לירון רונן בן ארצי, שכותבת על עיצוב פנים. מהממת, היחידה שעושה את זה. את רואה את הילה רובין, שכותבת על זוגיות. נכון, יש עוד כמה. כן. אז זה כזה, את מבינה? אז כאילו, אז אני אומרת גם כדורסל, כאילו, אתה לא חייב לכתוב שם על הפועל מול ביתר. כאילו, אם זאת הייתה הכוונה. כן. אם אנחנו חושבות על איך לגרום לאנשים לכתוב ולהרגיש בנוח עם הפלטפורמה, אז אני חושבת יש את הספר של מל רובינס, שנקרא שחררו זה שלהם. וואו, היא מהממת. והיא מדברת על מקומות שבהם אנחנו יותר מדי נותנים מקום למה אחרים יחשבו עלינו. וצריך לשחרר את זה. וברגע שלא יהיה לנו את המחשבה הזאת בראש של מה יגידו, יהיה לנו הרבה יותר קל פשוט להיות אותנטיים, לתת ערך, לנסות לחשוב מה יעזור לאחרים. ומשם לזרום עם זה. קראת אותו? שאת רואה בעיקר את קראתי אותו, כן? כן. וואו. כאילו, יש לך hard copy או שדיגיטלי? hard copy. וואו, איפה קנית? בארץ? כן. וואו. צומת ספרים. כן. וואלה. כי אני בעיקר האמת קוראת לאחרונה בדיגיטלי. דיגיטלי? כן. אני אולד סקול בקטע הזה, ואני אוהבת לקרוא את הספרים הפיזיים. ארוך הספר? לא מאוד. 250, משהו כזה. היא מהממת. כן, ממש. היא באמת אישה. אני צופה בפודקאסט שלה, ביוטיוב. יש לה קטעים שאתה אומר, אני חוזרת אחורה לראות את הקטע פעמיים. וואו. יש לה קטעים באמת תשחררו את זה, ובאמת בהעצמה הזאת של, זה לא משנה וזה לא רלוונטי, ובאמת כמה פעמים אנחנו נתקלים בלינקדין של, אני לא יודע, כן לכתוב, לא לכתוב, כן לשחרר את הפוסט, לא לשחרר את הפוסט, תשחררו. כאילו... יש לה גם טיפ שעוזר, שאם את לחוצה ממשהו, אז את יכולה פשוט לספור לאחור מ-5 עד 0, כן. וזה פשוט, כאילו משהו במוח משתחרר, ואת יכולה פשוט, כאילו, נגיד אם עכשיו את חוששת להעלות פוסט מסוים, תספרי מ-5 עד 0 לאחור, תלחצי על הפוסט, כאילו, זה יעזור לך. וואלה, זאת אומרת, לעשות 5, 4, 3, 2, 1, בום, לשגר. כן. כזה. כן. לא משנה מה. לא משנה מה. היא מדברת גם על אנשים שמפחדים לעלות לטיסה, שזה שיטה שעוזרת להם. יצא איך לעשות את זה? לא חושבת שחששתי לאחרונה ממשהו, אבל זאת נשמעת לי אחלה שיטה. וואלה, מעניין. אצלי זה היה מהמקום של, יאללה ירדן עכשיו, כאילו, קדימה, לא לחשוב יותר מדי, פשוט לעשות. אצלי זה דווקא בא ממקום של, אני סופרת עד 3. לא יודעת איך זה בא לי, זה פשוט, אני אומרת לעצמי, עכשיו את סופרת עד 3, ב3 עד כמה, את עושה, כאילו לא משנה מה, בלי תירוצים. 1, 2, 3 ולעשות. וזה עובד לי, כי יש משהו בהבטחות לעצמנו, שאם אנחנו לא עומדים בהם, אתה שובר את ההבטחה לעצמך, אתה שובר את המילה לעצמך, אז אם אתה שובר לעצמך את המילה, מה יקרה עם אנשים אחרים? בגלל זה אני מאוד אוהבת שאומרים שאין דבר כזה באמת מוטיבציה. נכון. זה יותר השיטות.
כאילו ברגע שאתה מכניס את עצמך למעין מתודולוגיה מסוימת, נגיד אני יודעת שבכל שבוע אני עושה 2 אימוני כוח, לא משנה מה, סוג של הרגל, כי אם אני אבנה על מוטיבציה, יכול להיות שביום חורפי במיוחד אני לא אצא מהבית. נכון. והעניין הזה של השיטות עבודה וההרגלים, כאילו זה מה שגורם לנו בפועל, את יודעת, לעמוד בהתחייבות. אז זאת אומרת, כאילו, הספורט הזה, גם אם לא בא לך ויש גשם, לא משנה מה את הולכת. לא משנה מה אני הולכת, רק אם לא נהיה בארץ, אני לא אתאמן. קרה לך מצב, נגיד, שהיית ממש ממש תפוסה, נגיד, שהגוף היה תפוס והלכת? אני תמיד הולכת. וואו, זה מדהים. כן. כי אמרת סיפרת שאת אימא ל4 ילדים. איך מצליחים לג'נגל ולשלב בין כל הדברים? ולהיות מפלצת בלינקדין. הגדולים כבר בני 8.5 שהוא בריאים. הקטנטונת בת 2. את יודעת, גם בעלי מעורב. כשצריך לוקחים בייביסיטר. וזה משתלב, זה משתלב. יש את זמני העבודה, יש את זמני הלינקדין, זמני המשפחה. בהחלט הכל מנג'בל. את מרגישה לפעמים רע שאת לא מספיקה הכל? סליחה, שמה? את מרגישה לפעמים רע שאת לא מספיקה הכל? אני חושבת שאני יודעת לעשות את המינונים הנכונים. נגיד כשאני בחדר כושר, אז יש לי זמן המתנה בין סט לסט, אז בזמן הזה אני מגיבה לקולגות בלינקדין. בסדר? אז אני מקצה לעצמי את הזמן הזה באימון, שאני גם ככה מחכה למכשיר, אני מחכה, את יודעת, יש זמני מנוחה בין סט לסט, אז בזמן הזה אני מגיבה, מבינה? זה לא שאני עכשיו צריכה להיות כל כולי באימון, אני יכולה למקבל את זה. אוקיי. ובכללי, מבחינת זמני הכתיבה, אז לפעמים לפני השינה, כאילו אני מוצאת לעצמי את הזמן לכתוב, ואז זה לא מפריע לאף אחד, זה לא בא על חשבון אף אחד, זה לא על חשבון המשפחה. ולפעמים אני פשוט פחות זמן בנטפליקס, או פחות זמן בגלילה, ואני מנצלת את זה לטובת כתיבה. זה יפה, זה משמעת יפה, כי זה לא פחות חשוב. כן, נכון. אני נותנת לעצמי גם את הזמן לברידג'רטון כשצריך, אבל... יצא עונה חדשה עכשיו. נכון. לא ראיתי עדיין. עוד לא התחלתי. לא התחלת, גם אני לא. האמת שגם אמילי בפריז, את החלק האחרון עדיין לא צפיתי. אין לי זמן, כאילו. כן. זה באמת כמו שאתה אומר, זה המשמעת, זה רגע להבין מה יותר חשוב לי, האם רגע לשבת to binge, או באמת רגע לעשות משהו שמפתח אותי באופן אישי. כן. שוב, החזרה הזו למה אנחנו מרגישים איתו בנוח, ומה השגרה שלנו, ומה בטוח, לעומת לצאת מהקומפורט זון הזה, ולעשות משהו שהוא מפתח, ולא בהכרח, אוקיי, בוא נשים איזה 20 דקות פרק ונצפה. כן. אני גם מאנשי המועדון 5 בבוקר. אוי ואבוי לך, לא אמרת את זה עכשיו. אני גרה יחסית רחוק, אנחנו גרים בשרון, באזור השרון, ואם אני יוצאת, כאילו, אחרי שפיזרתי את הילדים, אז יש לי המון פקקים. לכן אני משתדלת שבעלי יפזר, ואני אצא מוקדם, ואז מקסימום אני אוספת, או בייביסיטר, ומוצאים את הג'ינגול הזה, מוצאים את האפשרות הזאת גם להספיק לעבוד, גם להספיק להיות עם המשפחה, גם להיות, תעת, בזמן בלינקדין. אז את קמה ב5 מבחירה, או כי כוח אנרציה? מבחירה, ותדעי לך, שבגלל שהגוף מתרגל לשעה הזאת, אז גם בשישי ושבת זה פשוט קורה. כאילו, השנה נגמרת ב5. אוי ובוי. כן, כן. לא, למה? זאת אומרת, אני ברגע שאני יצאתי לעצמאות, אחד הדברים שאני אמרתי לעצמי, no more 6:30 בבוקר. אז אני לא קמה ב10, אני קמה ב7:30, 8. לא זוכרת, אולי בתקופת הילדות, זה שעות שקמתי בהן. 5 בוקר, ומתי הולכים לישון? משתדלת ב10, 11 גג, כאילו, כן לתת לעצמי את 6 שעות שינה, אבל... 6 שעות, מספיק לך, 6 שעות מספיק לי, כן. וואי, תשמעי, אני לפעמים יוצא לי מצב שאני יושבת עד 3 בבוקר על המחשב, כאילו, ועובדת. וואו. כן, זאת אומרת, עד כמה שעתיים אחרי שאני הולכת לישון. יוצא לי שאני ישנה לפעמים איזה 5 שעות בלילה, כי צריך לקום אחרי זה ויש עוד דברים לעשות, אבל אני דווקא מרגישה שבשנים האחרונות, זה משתנה, שאני יותר פרודקטיבית דווקא בלילות ובערבים, זאת אומרת, הדרייב והמוטיבציה. טוב, אמרנו מוטיבציה, אבל כאילו יאללה, בוא נשב, בוא נעשה, בוא נתקתק גם מחשב, עניינים. כאילו בא לי באיזה, אחרי אימון כזה, באיזה 10-11 בלילה, ואז אני דופקת עבודה עד איזה 3 בבוקר, ואז אני הולכת לישון, וכאילו, ואני עושה גם ג'ורנלינג, אז כאילו, כותבת קצת, עושה איזה דף 2, והולכת לישון ככה נקייה, קמה בבוקר, עושה גם את היוגה בוקר, אבל 5 בבוקר, שמי זה אתגר. שעות הערב זה שעה שגם אין בה הסחות דעת, אז בגלל זה יש לך יותר ריכוז, לדעתי. שמי, אני גם בלי ילדים כרגע, אז יש לי פחות הסחות דעת, אבל... וואו, 5 בבוקר. אני חושבת שכאילו משהו בעצמאות אומר לי, אוקיי, את גם עצמאית לבחור מתי את רוצה לקום.
כי אני הייתי רגילה לקום מאוד מאוד מוקדם, בין אם זה כשעבדתי בבתי מלון ופתחתי ארוחות בוקר וכאלה, ובין אם הייתי צריכה באמת לנסוע כדי לעבור את הפקקים. אז כאילו משהו מבחינתי בלקום בבוקר הוא טריגר. זה משהו לא חיובי. הנה, אני אקבל ממך, תני לי טיפ בשבילי לקחת את המקום הזה של לקום, עזבי 5, בסדר? אני שומעת את זה נהיה לי, אבל לקום, לא ב5 בבוקר, אבל לקום יותר מוקדם ולהפוך את הטריגר למשהו שהוא חיובי. וואו. אני חושבת שזה קשור לאורח חיים שלך. זאת אומרת, אם נוח לך לעבוד עד מאוחר בלילה, אז אל תשני את סדרי העולם. זאת אומרת, לא הייתי עכשיו קמה ב6 במקומך, אם זה לא זורם לך, אם זה לא מתאים לך, אם זה לא מסתדר לך. אני יודעת שכי יש לי פקקים אדירים למקום העבודה, אז אני מעדיפה לצאת לפני הפקקים. לכן אני קמה כל כך מוקדם. אבל לא הייתי משנה משהו אם את בטוב, אם את מספיקה את מה שאת רוצה, ואם עושה לך טוב לעבוד בשעות הלילה המאוחרות יותר, אז... למרות שאומרים שיכול להיות הספק ממש ממש טוב בבוקר, כי זה השעות. יש אנשי בוקר, יש אנשי ערב, כל אחד במה שעושה לו טוב. מעניין. ואת אומרת, זאת אומרת, אם לא הלכת פקקים את המטרד הזה, יכול להיות שהיית כמה יותר מאוחר? יכול להיות שהייתי כמה יותר מאוחר, אבל התרגלתי. גם שישי שבת, לא, זה מטורף. זה אוטומטי, זה לא בשליטה. האוטומטי אצלי הוא היום ה7-8, אז אני אומרת, כאילו, איך אצלך נהיה אוטומטי 5 בבוקר? את רואה זריחה כל בוקר? רואה זריחה כל בוקר, והיא מאוד יפה. די, אל תעשי לי את זה, כי אני עכשיו עם הנוף שיש לי, שיצרתי לעצמי, השקיעות מטורפות, שקיעות אדומות מטורפות, כן. זריחה עדיין לא יצא לי לראות, התגרת אותי. את מכירה את הפוסטים של קרין ליבינסון? ברור, כפרה על קרין. לפעמים היא גם מעלה שקיעות. נכון, נכון, קרין הוא שם, באמת כותבת גם המון על AI, וחברות טובות, גם האמת שאת קרין הכרתי לפני 1.5 שנה בערך, ואתם עובדות ביחד. נכון. מה, תספרי? אז זהו, שבכלל הכרנו דרך זה שהיא העבירה הרצאה במשרד על AI. כן. וזימנתי אותה אלינו למחלקת המיסים שתעביר לנו גם. איזה כיף. ומשם הכל היסטוריה, אנחנו ממש בקשר טוב, וגם הלינקדאין גורם לנו עוד נושא לשיחה, והיא מדהימה. היא הכניסה אותך ללינקדאין? לא, לא. ושתינו כתבנו במקביל, ופשוט נפגשנו בעקבות הרצאה שהיא העבירה. כן. ואז התחלנו גם לדבר, נושא שיחה משותף שלנו, גם הלינקדאין. היא מהממת, כן. היא באמת, היא גם אחת הנשים היותר חכמות שיצא לי לפגוש. ממש. ויש לה גם חוכמה, אבל גם אמביציה מטורפת. כן. ויש לה חתול, אז כאילו בכלל, אני מבחינתי כבשה אותי גם בזה. אותו לא הכרתי. את החתול? יכול להיות שהוא כבר לא אצלה, כי לדעתי... היא כתבה גם לאחרונה פוסט על חתול, ועל חתול בכיור. נכון, אבל... אז זה לא שלהם? מהביקור שלי אצלה בבית, לא היה חתול. אז אני לא יודעת, קרין, נדרש פה הסבר. נשאל אותה. אבל מגניב. טיפ, משהו, מישהו עכשיו נגיד עוד פעם, באמת כדי למצוא את הדרך בלינקדאין, את הקול או את השפה או על מה לכתוב, מה עזר לך בהתחלה בדרך שלך? אני חושבת שזה בכלל התחיל ממקומות שקשורים לעבודה, על כל מיני אירועים שקיימנו. כן. ומשם זה התגלגל לשיתופים כאילו יותר שקשורים לנושאים שמדברים אליי, כמו התפתחות אישית. כן. ואם אני עכשיו חושבת על מישהו חדש שצריך לבוא ולכתוב, אז פשוט לראות מה מדבר אליו, מה עושה לו טוב, לשתף גם על הצלחות, אבל גם על אתגרים שהוא מתמודד איתם. אוקיי. לא להציג רק את הכל, כל מה שוורוד, אלא גם התמודדויות שהוא חווה, כי אנשים מתחברים לזה. זה בדיוק האותנטיות הזאת שאנחנו מדברים עליה. אני יודעת שיש אנשים שכבר חווים, את יודעת, קצת חלחלה מהמילה הזאת, כי כבר הרבה אנשים משתמשים בה, אבל אני עדיין חושבת שלהביא את הקול שלך זה סופר חשוב. אז זה פשוט למצוא את הקול הייחודי לך. יש מקום לכולם, וצריך למצוא את הקול הייחודי שלך, ולאט לאט יתחברו אליך. לגמרי. את מצאת את שלך, ואני חושבת שאת עושה עבודת מיתוג נהדרת. אני מאוד אוהבת את העולמות האלה. זאת אומרת, באמת שרגע להבין מה מייחד כל אחד, ולזהות את זה לפי באמת איזשהו מיתוג. אני מאוד נהנית מהעולמות תוכן האלה. והזכרת אירועים. באירועים שלכם שאתם מארגנים ללקוחות, מה אתם אוכלים? אז בדרך כלל זה מטעם אותו בית מלון, או מקום שאנחנו מפיקים בו את האירוע. כן. אז הם אלה שדואגים לנו. אז אתה יודע, זה יכול להיות ברנץ' נחמד, זה יכול להיות ארוחת צהריים נחמדה, זה בדרך כלל בקונספט של בית מלון.
אבל, מגניב. כן. אני אוהבת. אין על ארוחות בוקר ישראליות. יצא לך בחו"ל באיזשהו טיול שעשיתם, שכאילו אמרת, וואו, איזה ארוחת בוקר שווה, זה יותר טוב מהארץ? עזבי טורקיה וכאלה. האמת שהארוחות בארץ הן לא ניתנות תחשבי, הירקות שלנו הכי טובים, הפירות הכי טובים. לא יודעת, אני מאוד אוהבת האוכל הישראלי. האושר. האושר. כן, זה כאילו גדול, הרבה, כמו כן. הכוס שלי, כמו הג'ארה, זה כאילו, זה מאוד מאפיין. מצד שני, עוד לא הייתי ביפן, ואומרים שהאוכל שם הוא מטורף. אז, תקשיבי, אם את רוצה המלצות יפן וכאלה, דברי עם רז, היא מהממת. אני כמובן אשאל אותה, אבל יש לנו גם חבר טוב שיש לו חברת טיולים. כן. וואו, כן. איזה מגניב. כן. שמה, הוא עושה טיולים ליפן או לכל נכון, העולם? הוא מוציא טיולים ליפן. וגם איזה מייעץ כיף. לאנשים שרוצים לארגן טיול. עם הילדים תלכו או רק אתם? כרגע הקטנה עוד קטנה בשביל טיול כזה, אבל אני מניחה שאני ארצה לנסוע איתם, איזה כיף. שיחוו גם. טוב, את יכולה לשער למה אני שואלת על האוכל, נכון? כן, אני יכולה. יופי. אז פינקתי אותנו. אז היום, בדרך כלל, אני מביאה את הפינוקים, ובגלל שאת לארג'ית, אז היום לקחת את זה באמת אלייך, והיום זה סופר מיוחד, אז מה הבאת לנו? תספרי. אז מאחר שהצילום של הפודקאסט קורה ביום חמישי, הבאתי לנו גם נשנוש. תראה, שלומי. כן, הבאת נשנוש, איזה כיף, איך אני אוהבת מאנץ'. גם קצת בריזרים. יואו, איזה אלופת. יואו, איך ידעת להביא את הצבע? מה זה אפי אאוור? איך ידעת להביא את הצבע הזה? נכון? הכל מכוון. זה מכוון או בטעות? אני ממש אוהבת את הטעם הזה. יואו, תקשיבי, הרי כתום, אני חולה, קודם כל הטעם הזה הוא הכי טעים החדש הזה שלהם, וגם הכתום. כן. סחטן עלייך, מה זה שיחקת אותה? אני אוהבת בריזר. יש להם 3 טעמים חדשים, יש להם גם את האדום, אבטיח, כן. האבטיח שהוא גם ממש הוא ממש מתוק טעים. מאוד עבורי. כן, נכון. ויש את הירוק, ניסית אותו? הירוק לא. הירוק הוא גם טעים, את חייבת. המיוחד בשלושת הטעמים האלה, תביא אני אעזור לך? כן. מפחדת לשפוך. הפותחן הזה כנראה לא להיט. הטעמים האלה הם ערבוב, זאת אומרת של שני דברים ביחד, בדרך כלל הרי הם הולכים לפי זנים, מה שנקרא, טעם אחד, ופה זה כמה טעמים. אז נעשה לחיים. לחיים. ואיזה כיף שאת פה. איזה כיף להיות פה. ואיזה כיף שהבאת את זה, תקשיבי, אני ממש אוהבת. בואי נריח, את יודעת שאני כבר אוהבת להריח. נכון. גם את זה אני חייבת להריח. כאילו זה בא לי כבר באוטומט, כן. בסדר? זה יו, איזה ריח טוב. המנגו פסיפלורה. אמן. יואו, תקשיבי שזה אחד הטעימים. ועכשיו את מתקבלת בבוטנים בטעם צ'ילי. וואו, את ראית את הפוסט שלי שכתבתי על תבלינים? לא זוכרת. לא ראיתי את הפוסט הזה? יואו, אני חייבת לשלוח לך. מהתקופה האחרונה? כן, יום שבוע שעבר. אז יכול להיות שפספסתי. כתבתי פוסט בעקבות באמת אירוע של אורנה שקלים, באמת זה שמשפחה שלה, אורנה שקלים שאירחה אצלה בבית, כמה חבר'ה מהלינקדין, ורונן בן נפתלי כתב לי על פוסט שכתבתי על מסטיק בזוקה, הוא רשם לי אצל אורנה, סיפרנו כל אחד איזה תבלין הוא, ולי אמרו שאני הל, כאילו עליו אמרו שהוא הל. ואז אמרתי, יואו, איזה מגניב, רונן, כאילו חייב שאני אכתוב על זה פוסט, כאילו אי אפשר שלא. אז כמובן שפרגנתי להם, כתבתי על מה שהם עשו, ואמרתי לה, אורנה, היי, פעם הבאה, כאילו, אני פה, בטח אם זה אוכל, ואת יכולה לנחש שזה תבלין אני? קורקום? אני קורקום? בגלל הכתום. לא, מה... פפריקה? מתקרב, אני בשוק שזה לא הלך צ'ילי? טופ אוף מיינד, כן. אוקיי. מה, לא מסתדר לך? מסתדר. נו, אחי. כן, פלפלית. כן. עכשיו אם את צריכה לבחור איזה תבלין את. וניל. וניל. אשכנזית כזאת. איך? אשכנזייה. מעניין, תסביר. עדין. אוקיי. כן. את רוצה לשמוע, אני חיפשתי ב-GPT, שאלתי אותו מה מסמל התבלין, אז וניל באמת, כמו שאמרת, הוא מאוד עדין, הוא נותן טעם מאוד מאוד עדין שלו, ומספיק לשים ממנו קצת, כדי שהוא יהיה מדויק. יפה, אהבתי. עכשיו ישבו ויגידו, זה כאילו ונילה, כאילו מהמקום הזה של הפשוט והמשעמם, ואני לא חושבת, והייתה מישהי בפוסט שכתבה, שדווקא הנקודות השחורות, מוסיפות יותר לטעם של התבלין, וגם של מה שמכינים בעצם, תבשיל, ומוסיף צבע. יפה. ואת כזאת. איזה כיף. האמת שהפתעתי עם הווניל.
מה חשבת? הייתה לך תחושה אחרת? תשמעי, קודם כל לא ידעתי להגיד ערב וניל, אבל נגיד אבא שלי אמר את זה במקום של אני אוהב וניל, אמרתי לו בסדר, גם אני אוהבת צ'ילי, אבל כאילו לא מהמקום הזה, אז כאילו... וזה דווקא מעניין לראות שאתה אומר משהו שלא בהכרח אתה אוהב, או שאתה יודע מה הוא מסמל ומייצג כתבלין, ואתה אומר אותו עליך. וזה מה שבאתי בעצם באמת לבדוק, פעם אחת איזה תבלין את בוחרת, ולראות האם גם הסביבה חושבת את זה עלייך. זה היה המבחן שעניין אותי. האם תופסת אותך הסביבה כמו שאת תופסת את עצמך. ואצלך, כאילו, אוקיי, בגלל זה אומרת, וניל זה מעניין, כי את משתלבת טוב גם בכל דבר, נותנת את הטאץ' האישי והקטן שלך, אבל דווקא כאילו, באמת, הקונוטציה שלי זה ישר לסגול, כי כאילו, טוב את סגול, ולי מסתמן, לי ישר טופ אוף מיינד עלייך, זה סגול. אז מה יש נגיד סגול בתבלין? יותר בעולמות הפירות יער, פחות תבלינים, לדעתי. או סומק. אוקיי. סומק. בואי כן, נקרא... הוא בורדו כזה. הוא בורדו, אבל ברגע שאת שמה אותו ומוסיפה אותו באמת לאיזשהו מאכל, אני מאוד אוהבת סומק. הוא מוסיף הרבה מאוד טעם, ויש לו את הטעם המיוחד והייחודי שלו, שזה גם מה שמאפיין אותך. ברגע שאת שמה אותו נגיד עם משהו שהוא לבן, הוא נותן צבע סגול. אוקיי. זה מקורי. מאוד. נכון? לא חשבתי על זה. לא, איזה כיף. עכשיו אני גם אטעם. תטעמי. מקווה שזה יהיה יותר טוב מהשוקולד המריר פעם קודמת. לא, השוקולד המריר גמר אותי. וואו. השוקולד, אני החלפתי פה שליט שלומי, החלפתי פה צבעים עם השוקולד המריר. זה היה לגבול הבלתי, לא, על הבלתי. טוב, נכון? טעים, ובא טוב אני עם אוהבת. אלכוהול, מה, עם שטעים. אלכוהול. כן, אין על זה, זה גם משתלב באמת טוב. ממש. עכשיו כל מה שצריך זה שיהיה לנו פה איזה חוף ים. חוף ים. טעים. לא אוכלת? אכלתי. מה זה? את זה אפשר לפרק בלי לשים לב אפילו. האמת שיש גם את הסוג הזה. מה זה? שמה זה? שמעת עשית? איך אני אוהבת את זה הזה. פשוט ציפוי אחר. זה אותו טעם, אבל המרקם. טעים. מה זה המאנץ' בעצם? זה בוטנים? זה בוטנים. זה ציפוי כזה של... ציפוי צ'ילי. כן, אבל יש פה עוד תבלין. הייתי צריכה לקרוא על זה לפני. כמו משהו פיקנטי הודי כזה. נכון. טעים מאוד. אהבתי מאוד את הראש שלך, ואיזה כיף שיצאנו מחוץ למסגרת שלך אני מביאה, והפעם את פינקת אותי. תודה על הפינוקים, איזה כיף. כיף. כיף לך, לילך. כן, ממש. איך אני שמחה. אמרת תבלין הודי, וזה הזכיר לי את אחד הפוסטים האחרונים שלי, שכתבתי על סאב קוץ' מילגה. שמה? שזה אומר בהודית, הכל אפשרי. הכל אפשרי. עוד פעם איך אומרים? סאב קוץ' מילגה. הרבה אנשים שמטיילים בהודו שומעים את המשפט הזה, והם חוזרים איתו לארץ, ואז הם מספרים עליו. אני לא הייתי בהודו, אבל אהבתי את המנטרה הזאת, הגישה הזאת, שאומרת שהכל אפשרי אם רק נרצה ונאמין. אז את מיישמת? אני חושבת, כן, הכל באמת אפשרי. כן. יש משפט שהולך איתי מאז שאני ילדה, שאם זה תלוי בי זה יקרה. יפה. ולא משנה מה. והאמת שעל זה עוד לא כתבתי, עשית לי חשק. זה לא משנה מה. אם זה משימה, אם זה דדליין, אם זה לוז, אם זה משהו שאני רוצה להשיג, אם זה חברות, זוגיות, you name it, עד לרמה של אוטובוס ורכבת. וואו. שאם זה תלוי בי, זה יקרה. מדהים. זה מתחבר זה מתחבר למה שסיפרתי לך על ג'ים קרי, ספרי לי. שהוא כתב לעצמו צ'ק בסך $10 מיליון, ל5 וואו. שנים קדימה, הוא סיפר את זה אצל אופרה ווינפרי, ושבועיים לפני התאריך של הפירעון של הצ'ק, כי so called, כן. הוא אכן קיבל $10 מיליון מהסרט מדהים. טיפשים בלי הפסקה. מדהים. אז הוא פשוט זימן לעצמו את המציאות שהוא רצה לעצמו, פשוט ראה את זה קורה. הצ'ק כבר התפורר בארנק, אבל הוא עדיין האמין בזה, וזה קרה. אז זה לאו דווקא חייב להיות משהו חומרי, זה יכול להיות גם דברים שהם, את יודעת, עם משמעות עבורך. אבל עצם זה שאנחנו מאמינים במשהו כל כך, אנחנו מגדילים את הסיכוי שזה יקרה. מניפסטינג, מה שנקרא. ממש. איזה מדהים. כמה שנים הוא כתב את זה? עברו כבר כמה שנים טובות מעל. לא, הוא כתב 5 שנים קדימה. 5 שנים. 5 שנים.
וואו, תראי לך איפה אתה לפני 5 שנים ואיפה אתה שבועיים לפני התוקף. שבועיים לפני התוקף. זה מטורף. כן. דיברנו על זה גם בדרך לכאן, שכל דבר מתחיל ברעיון. לגמרי. טיפשי ככל שיהיה, כל דבר מתחיל ברעיון עד שהוא הופך לאיזושהי מציאות. מבאמת אפל ועד מקדולנדס, ועד לדברים הכי גדולים ומשוגעים, ועד להגעה לירח. הכל מתחיל מאיזשהו רעיון ושרבוב על דף. אז גם אם זה הדבר שנשמע הכי פיקציה, והכי הזוי, והכי טיפשי ודבילי, בסוף יכול להיות מציאות. לגמרי. וג'ים קירי עשה את זה. ממש. איפה ראית את זה? זה היה ביוטיוב. כן? מדהים. כן. לא, אמרת שראית את זה בקורס? אבל גם ביוטיוב. ביוטיוב? כן. מדהים. לילכי, איזה טיפ או מסר, משהו שככה היית רוצה שיקחו מהפרק היום? אני חושבת שאנשים שנמצאים בשאלה עם עצמם, האם לכתוב בלינקדאין, צריכים ללכת על זה. ומקסימום הם ישמעו צרצרים בפוסט. זה הדבר הכי נורא שיכול לקרות, או שיגידו להם בעבודה בשביל מה הם צריכים את זה, או שהחברים יגידו להם למה זה טוב. אבל עם הזמן הם ימצאו את האנשים שמתחברים אליהם, ויכולים לפתוח להם דלתות, וזה ממש, לדעתי, בעבר הייתה מעין סטיגמה כזאת, שלינקדאין זה רק למחפשי עבודה. נכון. ועם הזמן זה נהייתה במה לתוכן, תוכן איכותי. ולדעתי זה לא דברים שמקבלים באינסטגרם, או בפייסבוק, או you name it. אז שווה להצטרף. זה גם תוכן מגוון. כן. אז מי שעכשיו לא נמצא בקהילה ולא נמצא בלינקדאין, היית ממליצה? חד משמעית. למה? שוב, זה הכל עניין של חיבור אישי, יכול להיות שיש אנשים שמעדיפים פלטפורמות אחרות, אבל אני חושבת שאפשר לרכוש שם הרבה ידע, והרבה חיבורים, ואני מאוד אוהבת. איזה כיף. קודם כל, איזה כיף שהכרנו. ממש. ושככה התחברנו. וזה באמת מראה איך אנשים שלא בטוח שבחיים או בדרך כזו או אחרת היו נפגשים, כי נתניה, רחובות או אשקלון או מה שזה לא יהיה, גם בתחומי העבודה, זה לא בטוח שזה היה קורה. איך באמת אנשים שונים בעולמות תוכן שונים בסוף נפגשים. ממש. לילכי, היה לי ממש כיף לארח אותך. גם לי. ואני שמחה, ואנחנו נמשיך וניקח את זה אופליין, מחוץ ללינקדאין. לגמרי. תודה.